רוצה לעלות אליה, רק שהיא צריכה לעמוד בשביל זה. משהו לא מסתדר לו. הוא מרפיב אותה עם הלשון, שזה אמור לעודד אותה לקום. אבל הוא לא נגע בה. נגע, נגע ממש. קודם, הוא חורץ את הלשון. כן, ממש מכיף, ממש נגע בה. אתה מכיר את הלשון לחרבה. איזה מצוי. זה דווקא נחמד, דווקא כשהיא אפתית גם יש משהו שמעורר גם הזדהות. זה חלק מהמשחק. תלמדי טובה. זה רק מעורר אותו יותר, אתה יודע. התנגדויות. הפרגידיות שלו.